אתם בטח זוכרים את המלצר המדהים שהיה לי בבני ברק, במסעדת הבשרים, שמילי, שהייתה שיחה שהכילי קוביות עם מים מינרליים. אז הפכתי אותו, קראתי לו המבקר הכשר אצלי בערוץ ב-i24, הוא עשה לי שתי ביקורות, ואז אמרתי, הוא צריך לבוא איתי למפגש. או, והנה אתה מחכה. או, שלום, שלום. מה שלומך? שם, היום נתעלל בצלם? אנחנו, אתה לתגלה, אתה יודע מה? היום אתה מתעלל בו, לא אני. אתה מבין, למדת טוב. שלום. בסדר, שולחן לשניים. אנחנו מרגוב, מסעדת שף כשרה וקולינרית בבעלת השף דור בנימין. יש אלרגיות, משהו שאני צריך להיות מודע לו? אני, האלרגיה שלי זה לטעום את המנה הכי מוזרה בתפריט. את הכי מוזרה בתפריט? כן, ואחרי זה תן לניב את כל השאר שלו. אני חושב שהחציל שרוף על גחלים זה מנה שבדרך כלל אתה מצפה למנה כזאת שסתם חציל, מאפנה, ודווקא כאן דור ידע באמת לקחת את זה על רמה, אז היא ממש מומצת. יאללה, אז ניקח את זה. גם הסשימי נורי, מנה נהדרת לאוהבי הדג נע, טיפה חמצמצה, טיפה חרפרפה, פשוט מוזר לדעתי. ניקח. ואני ממליץ לקחת עם הכל ביחד פוקצה, לזכור לרכב את כל הרטבים. יש לנו את הגרסה של השיפוט פרגית, אוקיי? שזה בעצם דומה מאוד לקרוב בלאדי, עם התפשיט פריקי. בלאדי, לא בלאדי. בלאדי, עם התפשיט פריקי. לקחתי. ואני אקח... אני הייתי ממליץ לך על הפסטה לימונצ'לו עם השקוד של הדג, אפילו דג ים. יאללה, מה אתה רוצה לשתות? אין בעיה. מה לשתות? אתה רוצה קוקטייל, יין? אני בעד קוקטיילים, יאללה. בעד קוקטיילים? כן. יאללה, אני איתך. מבחינת הקוקטיילים, אני אגיד לכם מה אני תמיד ממליץ. אז קודם כל, השושנה זה הקוקטייל הכי חמור שלי. שושנה? אוזו, קמפרי, אוקיי. ואללה, אני כן אקח יין, לא יודע, הסתבכתי עם הקוקטיילים. יין לבן תמיד נכנס, אתה מבין? אני אישית הייתי ממליץ לך או על השבלי, אוקיי? מצוין. שהוא מונה לדעתי. מה מצוין, בדקת כמה זה עולה? לפני שאתה מזמין לי פה חופשי. עולה 54 שקלים. אני חושב שאני הולך על שושנה דווקא. השושנה? יאללה, קדימה. אה, ומה עם מינרלים מוגזים? כמה הם עולים? מה עם מינרלים מוגזים? 24 שקלים. בקבוק גדול? בקבוק גדול. כל הכבוד. שושנה אליי, למה אליו? כבר הספקת לשכוח. את השבלי. הקרח הוא במים מינרלים? הקרח במים מינרלים, אתם רוצים לי? הקרח לא במים מינרלים. הקרח עצמו אסור ממים מינרלים? ממים מינרלים? האמת שאלה טובה, אני צריך לבדוק את ה... ברור שלא. היה מקום אחד בארץ שקיבלתי, קרח ממים מינרלים. אתה יודע איפה? איפה? במסעדה שלו. מערבב את הקרח עם ה... יפה, קיבלת וי אחד על איקס קודם. על נחמדות יתר. חוץ מן הצלם. חכה, חכה, אנחנו עוד נטפל בו. אתה יודע שהתנפלו עליי ביוטיוב, כללות וזה, איך אני מתייחס אליו. יום אחד אני יושיב אותו ותגלו את כל האמת על מה שקורה פה בצילומים. כל האמת אתם תדעו. לחיים, יקירי. מה זה? זה נהיה קצת זרחני הדבר הזה. בבקשה, חברים, יש לי כאן את הקאצ'ה. שלום. נעים מאוד, אני דור, אני השף. נעים, וואי. יש לך עיצוב יפה, אני כבר אומר, לא טעמתי כלום. אבל מעוצב יפה, מה זה? זה הסשימי שרציתי. סשימי של טונה, אפקת נורי מעליו, עירית, פינגרליים וסלטון של גרניסים עם סלרי, שלוט, עירית, זרי כוסברה בצד. וואי, יפה. רגע, מה זה? מה שמת לנו? ויניגרט של גרני סמית, לאכול הכל, לכף. דרך אגב, בביקורות אנחנו לא מדברים עם שפים. אתה יודע את זה? אני לא מדבר עם שפים, אבל הפתעת אותם. למה זה בעל שיפוד? אני צריך לחשוב על זה. כל דבר שאתה מקבל, אני צריך לחשוב למה. אין סיבה שלכם יבוא על שיפוד. נחמד. גם זה נחמד. הדג... מתכסה פה בכל הרוטב הזה, בכל מה שהוא הכין. קונסומה. טעמתי את שלך גם. אבל מה זה הירוק הזה? הירוק הזה זה כנראה שמן מסוים. שמן של משהו. מה שחזר במנה הראשונה, מגיע במערכה השנייה. זה משהו שמפריע לי, בטח מסעדת שף. תנו לנו דברים שונים בכל מנה. בוא נתחיל עם זה. מנה שאתה הזמנת, מה אתה חושב? טעימה לך? טעימה? היא פשוטה נורא. היא כמו חציל שאתה מקבל בכל מקום אחר, רק עם הצגה. כן.
יפה, מה זה? אני אפילו הייתי שורף את החצילות קצת על האש. אוקיי, וזה? לדעתי. מבחינתי מנה טעימה. אוקיי. מאמין שהייתה לך אולי חמוצה מדי? לא. אני סתם עושה לך פרצופים. הייתה מאוד טעימה. אני אהבתי. כי אמרתי לך אלה. לא. סתם. מנה מאוד טובה, למה? אוקיי. למה? כי הבעיה בדגים נעים, שהם נורא עדינים. ואם שמים עליהם רוטב חזק מדי, אתה לא מרגיש את הטעם של הדג. וחבל. וכאן אתה כן מצליח להרגיש את הטעם של הדג, למרות כל הפסטיבל. וייטר. וייטר. אני יודע שאתה לא אוהב, אבל דור אמר שחייב... אם אתה יודע שהוא לא אוהב, אז... הוא אוהב ביקורות, כמוך. חייב לקחת. מה אני חייב? אני חייב, אבל אני חייב לשלם. אני שנייה אסביר לכם המנה. זה בעצם יוצא עם היודי מיסו, טחינה מקשיו, הטרטר של הטונה אדומה, עם פינגרליים ועצבי טיבול. לא, זו מנה טעימה. אבל יש לי בעיה אחת. זה אותו חומר גלם שהזמנו, הסשימי. זו אותה טונה. נכון, אז מה היה חשוב? ואותו דבר ביצי דגים. בבקשה, חברים העיקריות, יש לי כאן את הטיולים עם מונצ'לו, ואת השיפוט פרגית שלנו. שום חזרנו לשמנים, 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 לשמנים. הם צריכים לגוון. בלתי אפשרי שזה אותם שמנים בכל מנות. הפסטה היא אל דנטה, יחסית, מה שאומר שהיא קשה, ככה צריכה להיות פסטה באיטליה, נשברת על השיניים, אל דנטה באיטלקית זה על השן, והדג מאוד טעים. איך אצלך? אני גם ממש אהבתי. אהבת? העלים מיותרים, עזוב. בוא נראה. אני מקווה שהכל טעים לכם. אתה רוצה לענות לו? תראה בביקורת. אוהבים את הערוץ שלי? בואו תראו לי אהבה, תעשו סאב, מנוי, תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים. יש גם דרך מתוחכמת להראות לי תודה. אתה יודע מה זה פריקי? מה זה פריקי? זה מה שאתה אוכל פה. מה... הקינוע הזה? זה לא קינוע. לא קינוע, כן, הסוג של כה... פריקי זה מאכל ערבי מהצפון, מלבנון גם, ש... חיטה מאושנת בעצם. נסה להכשיל אותי. יפה! כי פסטה לא אוכלים עם כף, רק עם מזלג. כל הכבוד! אתה רואה? למדת משהו מהביקורות ביוטיוב. תשמע, ניב, בהתחלה חשבתי אנחנו נתעלל בצלם. הוא מתעלל בך, הבנת? מתעלל בי בסוף. תגלה את האמת לכולם, תסביר להם מי הוא. הצלם מתעלל בנו, וניב איש יקר ומיוחד, ולא מגיע... נשאיר את זה פה ככה. בדיוק. ואתה כמעט מפותר על מה שעשית לו. ואתה חבר עם התחליט חינוכין. בבקשה. למטה. למטה. רגע, אתם מכינים אותם פה או גם לוקחים... מהקונדיטוריה. איזו? מהקונדיטוריה המרכזית. כרגע שכחתי את השם שלה, אני אחזור אליכם תשובה עכשיו. תחזור. יש לי הרגשה שזה המקום שאכלתי את כל הקינוכין בכל המקומות הקשרות. קוראים להם ביסקוטים. ליד הבית שלי, ביסקוטי. ליד הבית שלך? כן, יש להם סניף ליד הבית. אם זה ביסקוטי, אז אתה תבחר משהו, אתה תתאמן לי כוח. אני כבר אכלתי הכל. אני חושב לקחת את הפיסטוק, אני מפחד שיהיה מתוק מדי. זה רע מאוד, זה ביסקוטי. אם זה ביסקוטי. אם זה ביסקוטי, ברור שזה יהיה מתוק מדי. לא? בוא נראה. ביסקוטי. איך? ביסקוטי, נכון, כרגע. אז אחד פיסטוק לשנינו. בבקשה, חברים, עברתם פיסטוק. הלמטה זה בעצם רוטב פיסטוק שאנחנו מכינים. תודה. עושה את הרוטב שמכינים כאן? כן, יפה, מכינים כאן. יפה ש... למה את זה לא הכינו כאן? מאוד קשה, ניב. אתה קשוח מדי. אני? מה הבעיה? אם... לא לקנות ממפעל קינוחים. למה לא? אני גם איתם. למה לא? כי אתה בודק את המסעדה. נו, גם על הרמה של המנה האחרונה. אחרת זה כולם מקבלים אותו תינוח, באלף מסעדות, מה הקשר? הבנתי. מה אתה חושב? כמו שחשבתי. מה זה מתוק מדי, אלוהים? וואי. והכל פרווה גם, כי זה נורא. אתה מאמין שזה פרווה. בבקשה, חברים. תודה רבה. תודה. אנחנו מתחילים לבדוק 561, אבל אנחנו שניים. פוקאצ' הצעדים, הכי יקר פה. מה? המנה שלי. אבל שכחנו משהו. ברכת המזון. לא, ברכת הציון במדד גלבוע. נו, מה אתה אומר?
עכשיו אני אשקלל את הכל. שירות, מקום, אוכל, הכל, הכל, הכל. מה אתה אומר? אני, יש לי מדד אחר. תן את המדד שלך, נו. אני מבחינתי 8.5. 9, סתם. מה, אתה השתגעת? 9? זה הרבה. לא, המדד שלי שונה שלך. 7.5. מגיע להסכמה. בסוף אני הבוס פה.